תיאבון לכולם. תיאבון. תיאבון, נינה. תיאבון. יפה. תבקשי את השמן ונעביר לך אותו. בבקשה. במידה. רף, נינה. אוי, באמת. מהצד השני. שבי זקוף. את נראית כמו סימן של... אוי, באמת. אפשר חדש? תני מזלג. ותחזיקי את המזלג כמו שאני הסברתי לך כל כך הרבה פעמים. באמת, נינה. גם השיער שלך אוכל, והבגדים שלך אוכלים. המזלג בצורה נכונה. לאט אתה באמת איך באת אחת מחזיקה את המזלג? נו די. באמת? באמת. ואם מלכת אנגליה הייתה מזמינה אותך עכשיו לארוחת צהריים? כן. הנני מזמין את נינה שפנצר שתית לסעודה החגיגית של הוד מלכותה אליזבת השנייה בחסד האל של הממלכה המאוחדת של בריטניה הגדולה. הסעודה מתקיימת בארץ הקודש, והרי נינה תהיה אחת מאורחות הכבוד של הוד מלכותה. אבא? נתת את זה? ממש לא. צריך לצאת עכשיו, אחרת נאחר, והרי המלכה לא אוהבת שמאחרים. רגע, אנחנו רק נעלה למעלה לקחת שמלה. צריך לצאת בזה הרגע, אין זמן. אבל... טוב, נינה, אז תצאי. רק לא לשכוח, לא לשים מרפקים על השולחן. ותאכלים בסגור. ביי, להתראות. What happened in JDF? They trained in the jungle when someone in the village that is nearby to the training ground. Wait a second. נינה, אני שמחה כל כך שהצלחת לבוא. הגעת בול בזמן. הכל בסדר? מה קרה? אין פשוט דבר שאני אוהבת לאכול, ואני ממש לא רוצה ללכת למלכה. מה את אוהבת לאכול? פסטה. בסדר, עליי. תודה רבה. זה בסדר, זה כלום. פסטה לאלמה. תודה. סליחה? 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 כן? איך אני אמורה לאכול את הפסטה? אין כאן מזלג לפסטה. אז איך אני אמורה לאכול? אני אמור לדעת, תאכלי איך שאת רגילה. זה קל. בכל ימי חיי לא ראיתי נימוסים כאלה נוראים ומקולקלים. לא לימדו אותך נימוסי שולחן. כן לימדו. אז למה את אוכלת ככה? כי ככה האוכל יותר טעים. את בטוחה בכך? אני בטוחה. מהיום אני מצווה על כולכם להתחיל לאכול בידיים. זה בושה וחרפה. אני מסרב להיות כאן, זה מכתים את הממלכה. ג'ורג', תענה טיפה.